פתוחה לקהל הצופים. מיציאת מצרים, כור היתוך של עם ישראל, ועד לבניין בית המקדש בירושלים, לידי שלמה המלך, חולפות 480 שנה. אבל מסתבר שלאורך כל התקופה הארוכה הזו, תמיד קיים מקום שבו עם ישראל עובד את בוראו. תחילה זה המשכן, משכן שהוקם לאחר חטא העגל, אחר הנפילה בחטא העגל. לאחר מכן, עם הכניסה לארץ, במשך 14 שנים, המשכן נמצא במקום שנקרא בשם גלגל, ששוכן סמוך למקום מעבר הירדן. ואז, לאחר סיום הכיבוש והנחלה של ארץ ישראל, יהושע בונה במקום שנקרא בשם שילו, את משכן שילו. גם תחנת ביניים, שלמעשה, במהלך תקופתה, עם ישראל היה אמור לחפש. איפה הוא מקום בית האלוקים? כתוב בתורה מפורש, לשכנו תדרשו ובאת שמה. עם ישראל מצווה לחפש את אותו מקום פלאי, מקום שהקדוש ברוך הוא ייעד אותו מאז ראשית הבריאה לבניין בית המקדש, מקום שהיה ידוע כבר לאדם הראשון, לנוח, לאברהם אבינו, לאבות הקדושים. אבל לצערנו, עם ישראל, בתקופה הזו, נמצא ברפיון, לא מחפשים. במקום שתקופת שילה תהיה תקופה קצרה, תקופת שילה הופכת לתקופה מאוד ארוכה. וחולפות 369 שנים, פרק זמן ארוך מאוד, שבהם בית השם שוכן בשילה. תקופה הזו, שילה היא מרכז הרוחני של עם ישראל, אבל מסתבר שהקשר לשילה מאוד רופף. ובאמת, כשאנחנו מתבוננים בספר שופטים, ספר שופטים למעשה סוקר את כל התקופה הזו. תקופה שמתחילה אצל יהושע, ואחר מכן השופטים, תקופה שמסתיימת אצל שמואל הנביא, אחרון השופטים, 369 שנים, וכמעט לא מוזכר שם לגבי שילה. מדוע? כנראה שהציבור לא היה מספיק מחובר. כלומר, לא רק שילה חיפשו, איפה מקום בית אלוקים? איפה מקום המקדש? יאללה שילה, הקשר מאוד מאוד רופף. הדבר הזה בא לידי ביטוי בכך, שסיום תקופת שילה מתרחש פרק מאוד עגום בתולדות עם ישראל. ישנה הסתעבות גדולה, הסתעבות שמובילה על ידי כך שבניו של אחרון הכהנים הגדולים של תקופת שילה, אלי הכהן, בניו לוקחים את ארון הברית. ארון הברית, שיא הקדושה, כלי הקדוש ביותר ששוכן בבית האלוקים, מוציאים אותו מקודש הקודשים, אל המלחמה בפלישתים. ארון נופל בשבי. ארון נמצא בידי הפלישתים 7 חודשים. תקופה הזו הוא זורע שמות, זורע הרס בקרב הפלישתים, הם באמת מחזירים אותו. עם חזרתו, משכנים את הארון, מקום שנקרא בשם קריית יערים, הארון נמצא כביכול בגלות. כשבפרק הביניים הזה, בין למעשה חורבן שילה, חורבן מתרחש מיד לאחר נפילתו של הארון בשבי הפלישתים, בין חורבן שילה לבין בניין המקדש ידי שלמה המלך, קיים פרק ביניים של 57 שנים, שגם בו מיד בונים משכן, לוקחים את המשכן שהיה גנוז 369 שנים, בונים אותו מחדש. בהתחלה במקום שנקרא בשם נוב, אחר מכן מקום שנקרא בשם גבעון, אם כן, אין חלל. עם ישראל יש בו תמיד מקום שבו הוא יכול לזבוח ללוקיו ולהתחבר ללוקיו. הראשון בתולדות עם ישראל, שמתחיל לחפש ברצינות איפה מקום בית אלוקים, הוא דוד המלך. דוד המלך. נשמה מופלאה. אומרים חז"ל שדוד המלך היה אמור לחיות 3 שעות, הוא היה צריך להיות נפל. היה אמור לרדת לעולם לתיקון קטן מאוד, שהיה מתרחש במשך 3 שעות. זהו. אבל מתארים לנו חז"ל, שהאדם הראשון, שהוא זה שפגם בחטא אדם הראשון, הוא זה שגורש מגן עדן, ולמעשה תכלית העולם לחזור לגן עדן, בשלב הראשון של חזרה לגן עדן זה המקדש, עבודת המקדש, שבאמצעותה נזכה לעתיד לבוא בעזרת השם לחזור אל המקור אל גן עדן. אדם הראשון גורש מגן עדן. אדם הראשון השאיר 70 שנים לדוד המלך. שימו לב, המילה אדם. אדם, דוד, משיח. אדם הראשון היה מחובר וגורש. דוד המלך חוזר ותובע את הקשר למקום המופלא הזה, לעתיד לבוא המשיח. הוא זה
שיעלה את העולם לפסגה של הקדושה, של החיבור אל מקום בית השם. אז אם כן, דוד המלך מקבל 70 שנים, אדם הראשון חי 930 שנה במקום 1,000 שנים, 70 שנים מועתקות לדוד המלך. ובאמת המפעל העצום והגדול של דוד, נעים זמירות ישראל, הוא החיבור המחודש אחרי דורות רבים, הניתוק שהיה קיים מאז תקופת האבות אל מקום בית השם. רואים את זה, דבר זה שזור לאורך פיקי התהילים, שמתבונן בתנ״ך, רואה איך שדוד המלך כולו ערגה וכיסופים וציפייה למציאת מקום בית השם. כל ימם הוא יגיע ותורך ועמל למצוא את המקום הזה, כולו תפילה. אבל דוד המלך זוכה לעניין הזה רק בערוב ימיו, כפי שתכף נתאר. השלב הראשון מתרחש עוד כשדוד המלך נרדף על ידי שאול, תקופה זו בורח אל שמואל הנביא. מגיע לשמואל, ובמקום הזה, כך מתארים חז"ל, הם יושבים לילה, שבו מתרחשים שני דברים. דבר ראשון, הם מנסים לחפש רמזים. איפה צריך ללמוד את בית השם? איפה אותו מקום מופלא? והם לומדים בספר יהושע, מגיעים למסקנה מתוך דיוקי הפסוקים, שהמקום הזה צריך להיבנות בחלקו של שבט בנימין. יש להם כמה השערות, הם עדיין לא יודעים בדיוק, אבל יש כמה כיוונים. דבר שני, שמואל הנביא מוסר לידיו של דוד המלך מגילה מופלאה, שנקראת בשם מגילת המקדש. לדברי התלמוד הירושלמי, תלמודה של ארץ ישראל, המגילה הזו ניתנה במעמד הר סיני, לידיו של משה רבנו, מנספח לתורה. ובנספח הזה ישנה תוכנית אדריכלית, מפורטת, כיצד אנחנו אמורים לבנות את בית מקדשנו. ועל פי התוכנית הזו מאוחר יותר בונה שלמה את בית המקדש. את התוכנית הזו מעביר דוד, שלמה המלך, כשהוא מתחיל למלוך. אז אם כן, אלו שני דברים מופלאים שמקבל דוד המלך משמואל הנביא באותו לילה שבו הם נפגשים. ובאמת, לאחר 7 שנות מלכות בחברון, דוד המלך כובש את ירושלים, מידי היבוסי. ירושלים בראשית ימי העיר קטנה, נקראת בשם עיר דוד, בה הוא בונה את הארמון שלו. והוא כל הזמן בכיסופים, בערגה, והוא עוד לא יודע איפה מקום בית השם, איפה לבנות בית האלוקים, זה כל התשוקה האדירה שלו. בסופו של דבר הוא זוכה, הוא זוכה למצוא את המקום. וזאת ממש בערוב ימיו, שנה, שנתיים האחרונות לפני מותו, זוכה דוד לחבר אותנו למקום המופלא הזה. והדבר הזה מתרחש אחר מגיפה. מגפה שכרגע לא ניכנס לשורשים שלה, לסיבות שלה. 70,000 איש נספים תוך 3 שעות. בסיום המגפה הזו, לאחר שדוד וזקנים בירושלים, חגורי סק, עומדים מתפלים לפני בורא עולם, שהמגפה תעצר, כי המגפה עומדת להגיע לירושלים. דוד המלך רואה את המלאך המשחית, ניצב מעל הר המוריה. הר הזה הוא למעשה הר הסמוך לעיר דוד, מעל עיר דוד. במקום הזה היה גורן, גורן הרבנה יבוסי, כי דוד המלך לא ידע שזה המקום הפלאי, שזה מקום בית האלוקים. הוא נתן רשות לרבנה יבוסי, אחד ממלכי יבוס, שיהיה לו שם גורן. המלאך שם נעצר, בדיוק מעל מקום המזבח. ואז בא הנביא, גד הנביא, אומר לדוד, זה המקום. קום, עלה, פני מזבח לשם אלוקיך. אז אם כן, דוד המלך עולה, בראש ובראשונה, אוסף כסף בכל שבטי ישראל, קונה את המקום הזה לקניין עולם לעם ישראל. דבר שני, דוד המלך זוכה לבנות פה מזבח. פה אנחנו מבינים מדוע דוד המלך הוא הרגל הרביעית במרכבה. כך הוא נקרא בספרים הקדושים. כלומר, יש לנו את 3 האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב. הרביעי שמצטרף אליהם, מעין מרכבה כזו שיש לה 4 רגליים, מעין שולחן שיש בו 4 רגליים, דוד המלך. במה הוא זוכה? 3 האבות הקדושים. כל אחד מהם מהקשר למקדש. הבא בתור, שחוזר ומחבר אותנו למקום המופלא הזה, הוא דוד המלך. ובאמת, פה נשאלת השאלה, מדוע הדבר הזה כרוך במגיפה כל כך נוראית? 70,000 איש תוך 3 שעות. מסביר הרמב"ן, גדולי פרשני התורה, הוא אומר, שהדבר הזה בא כפורענות לבני ישראל על כך שבמשך למעלה מ-400 שנה, אין איש שם לב, לא מחפשים, לא משתוקקים, לא מנסים למצוא איפה אותו מקום מופלא שאנחנו בו אמורים להיות בית אלוקים. ועל כך באה אותה פורענות, אותו נגף, כך הוא אומר, נודע הדבר בעונשם ובפורענותם. זה כמובן, כך אומר רמב"ן, וכך מופיע גם בדברי מדרשי חז"ל, הדבר הזה מחייב אותנו לחשבון נפש. כמה אנחנו כמהים למקדש?
כמה אנחנו משתוקקים, כמה אנחנו מצפים, כמה אנחנו מרגישים את חסרונו של המקדש, כדי שחד ושלום, חד ושלום לא תרד לפורענות לעולם, כפי שהיה בדורו של דוד המלך, ששילם בדמים רבים עד שהוא זכה באמת להתחבר אל מקום בית האלוקים. אז אם כן יהיה רצון, שנזכה בכוח הכיסופים והתפילות שלנו, לראות את בית מקדשנו עומד על תילו במהרה בימינו.